ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי, הבית הזמני של הפועל באר שבע, והערב הזה היא מארחת במחזור אמצע השבוע, מחזור ה-15, את מוליכת הטבלה של ליגת הבורסה לניירות ערך, הלו היא מכבי חיפה שמגיעה לכאן אחרי 8 ניצחונות רצופים. ברק בחר מול האקסיט, יהיה מעניין כאן הערב, אבל עוד לפני שנראה את הכדורגל, אנחנו רוצים לחוד לכם את חידתנו לערב הזה. כמה ניצחונות במסגרת הליגה השיג בחר כמאמנה של הפועל, כמאמן נגד הפועל באר שבע? האם 2, 3 או יותר? אתם מוזמנים לשתף אותנו בתשובה הנכונה. עכשיו מחכו לכם שוברים מתנת. קרם המי קרבון פאוור, ג'ל הגילוח השחור, עם פחם פעיל לטיהור והחלקת האור. ביי ביי פקם, הגיע הזמן לאנליסט, גמל להשקעה. אנליסט בית השקעות. The all new Nissan Sentra, designed to be number one. Nissan. פטריות, זיתים. צ'יזי טיוזדי בפיצה, בהזמנה, דרך האתר או האפליקציה. בראודה, המקיימת יום פתוח מקוון לתואר ראשון ושני בהנדסה ב-12 בינואר. אז 24 שעות אחרי שראינו שתי קבוצות צמרת במושבה שנתנו לנו משחק לא רע בכלל, הערב אנחנו מצפים אפילו לעליית מדרגה לכדורגל טוב עוד יותר. הלא כן, עומרי, מה שלומך? שלומי טוב, והפועל באר שבע ומכבי חיפה, קבוצה אחת שאולי יורדת מנכסיה אחרי אליפויות גדולות, קבוצה שנייה שאולי זו השנה שהיא חוזרת לעצמה ולגדולתה, אבל במפגש הזה, בצומת הדרכים הזו, הפועל באר שבע רוצה להראות שהיא עדיין קבוצה גדולה, עדיין שווה צמרת, להמשיך את המומנטום המצוין שלה, ולהיות הראשונה שעוצרת את מכבי חיפה אחרי 8 ניצחונות רצופים, שפשוט השאירה אבק לליגה בחודשיים האלה. אכן כן, וגם בתחילת העונה הזו מכבי חיפה פגשה את הפועל באר שבע במסגרת המחזור השני וניצחה אותה 3-1 עם משחק כדורגל מצוין שכבר נתן לנו איזשהו מושג על מה הקבוצה הזאת צפויה להציג בעונת 2021 אחרי עשור מאוד מאוד לא פשוט עבור המועדון הגדול הזה. בחיפה רוצים להמשיך את מה שהתחילו, והערב יריבה ראויה כמו הפועל באר שבע שמגיעה אחרי 2 ניצחונות רצופים ומצב רוח טוב, סגל חסר, אבל גם בהפועל באר שבע כמובן ירצו להשאיר כאן את הנקודות ולהביט קדימה לעבר האתגרים הבאים. אוטוטו הפועל באר שבע כבר אמורה לחזור לבית הקבוע שלה, אצטדיון טרנר, נקווה שהסגר שבא עלינו לרעה לא ישפיט את הכדורגל בשבועות הקרובים, ובאמת נוכל לראות את באר שבע מהר מאוד בטרנר. אבל עכשיו, לפני המשחק, בבאר שבע רוצים להודות לאנשי הצוות המקצועי של מכבי חיפה היום, אבל בשנים האחרונות, ברק בחר, גיא צרפתי, דרור שמשון, גיא וייזינגר ואיתן עזריה היו אנשי הפועל באר שבע, עומרי, ויפה שיודעים להודות להם. כן, ואיזה צוות, צוות מנצח, אתה יודע, בבאר שבע הוא ניצח ולקח אליפויות, ועכשיו הצוות הזה אולי מביא אליפות למכבי חיפה. אני חושב שהגדולה של ברק בחר זה שהוא מבין שהצוות, צוות טוב עושה אותו מאמן טוב יותר, וזה בעיניי הדוגמה לאיך שמאמן מודרני צריך להתנהל, מבין מה החוזקות שלו, משאיר לשאר לעשות את שאר הדברים, ובאמת צוות איכותי מאוד מגיע להם על השנים הנפלאות שהם עשו שם. יפה, אז אסי רחמים מודה לאנשי מכבי חיפה בהווה ובאר שבע בעבר, ועכשיו כולם התרכזו בדבר עצמו, בכדורגל עצמו. מיגל ויטור גם הוא חוזר להיות איש מפתח במרכז ההגנה של באר שבע, היא צריכה אותו בריא וחזק כי יש לו השפעה גדולה לא פחותה מז'וזואה ומשחק ההתקפה, ככה מיגל ויטור חשוב למשחק ההגנה של הפועל באר שבע. והנה כמובן ז'וזואה הכוכב הגדול עם 6 שערים ובישול עד עכשיו, ינסה להמשיך לתת את המספרים המצוינים שהוא נותן ליוסי אבוקסיס בערב הזה, וכמובן נזכיר שאם הוא חוטף היום כרטיס צהוב, שזה לא דבר מופרך, הוא מפספס את משחק הגביע נגד מכבי תל אביב בעוד 10 ימים, אז אני בטוח שגם על זה דיברו עם ז'וזואה בחדר הלבשה.
כן, השאלה אם זה יחזיק מים במהלך המשחק שמכבי חיפה תנסה להוציא אותו משלוותו. בכל מקרה, הפועל באר שבע זה אמנם בטדי, אבל מזכירים, זה משחק בית שלה, ליים 4-3-3, ללא אפשרויות של סלליך וורן בחלק הקדמי. שבירו פותח בחוד, הקולאצה יהיה ממש על האגף, ז'וזואה מימין ייכנס לאמצע, יוסף אימלי ובררו ינסו לנטרל את השלישייה של מכבי חיפה באמצע, ויתור וטא יניגו את ההגנה ב-4-3-3 הזה. יגאל פריד נבחר לנהל את ההתמודדות הערב, חסן דוטן וריין שרייבר יהיו עוזריו, מיד גם נראה את שופטי עבר בראשותו של זיו אדלר, בהצלחה לכולם, שלא נרגיש בהם יותר מדי הערב ושהכדורגל ידבר. מיד נקבל את המערך של ברק בחר ומכבי חיפה בהרכב הכמעט קבוע שלהם. כן, לא מפתיע ובצדק, כי זה הרכב הכי מאוזן, הכי נכון לקבוצה הזאת, 4-3-3, מנחם ומאיר תפסו את עמדת המגינים, פלניץ' מתאקלם, רודריגס חק מאחורי לוי ואבופני, חזיזה באגף אחד, שרי באגף השני ורוקביצה בשפיץ. גם מכבי חיפה ב-4-3-3. ואתה יודע, זה שתי הקבוצות שכובשות הכי הרבה ברבע שעה הראשונה, אז יאללה, שנפתח את המשחק בסערה. לאורך כל הערב אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין בפייסבוק שלנו, שם יחכו לכם שוברים מתנת. פטריות, זיתים. צ'יזי טיוזדיי בפיצה, בהזמנה, דרך האתר או האפליקציה. זהו, הכל מוכן לשריקה של יגאל פריד, מחזור אמצע השבוע, מחזור ה-15 בליגת הבורסה לניירות ערך. הפועל באר שבע מארחת את מכבי חיפה. החיפאים הערב בתלבושת שחורה ירוקה תוקפים את השער שמשמאל, וזהו בוגדן פלניץ' עם הכדור הראשון לזכות חיפה. לב חזיזה כבר עם 5 שערים ו3 בישולים, התחיל להזכיר את מה שהוא עשה בעונה הראשונה שלו בחיפה, לקח לו כמה מחזורים להיכנס לעניינים, ובחודש, חודש וחצי האחרונים הוא פשוט נהדר. 6 משחקים ראשונים, לא כבש ולא בישל, ב8 המשחקים האחרונים השחקן הכי טוב בהתקפה של מכבי חיפה, 5 שערים 3 בישולים, ובעיקר רואים שהוא השתחרר מהעול הזה, כל כך רצה להוכיח בהתחלה עד שבלגן את המשחק שלו, עכשיו הוא הרבה יותר קרוח, הרבה יותר רגוע ושלב במשחק, משחק יותר ממוקד, וזה עושה טוב לו ולמכבי חיפה. כן, החצי השני שלו, יובל אשכנזי, שהגיע איתו מפני יהודה בעונה שעברה, עדיין לא נכנס מספיק טוב לעונה הזו, הוא גם עבר פציעה, לאט לאט מסיר חלודה, שחקן שבעונה שעברה הבקיע 7 שערים, עדיין מחפש את הגול הראשון שלו, הוא יושב הערב על הספסל, מי יודע, אולי גם לא יהיה מה לומר בערב הזה. בינתיים פלניץ' יוצא קדימה, רודריגז, כדור חד לשרי, 9 שערים ו4 בישולים לצ'רון שרי. הסגנים של ניקיטה רוקביצה, מלך השערים של מכבי חיפה ושל ליגת הבורסה לניירות ערך כולה, 13 כיבושים לחלוץ האוסטרלי שנמצא באמת בעונה פנטסטית. נאו, רוקביצה. ו9 שערי זכות למכבי חיפה לעומת 11 שערים שהיא סופגת. ההתקפה הפוריה בליגה מצד אחד וההגנה השנייה בטבעה בליגה מהצד השני. רודריגז אחורה לפלניץ', דדיה לוחצת חזיזה וגם עושה עליו עבירה, אומר יגאל פריד. רודריגז יוספי מתערב שם, אבל אבופני מנער אותו, ונטע לוי מחפש את רוקביצה. עכשיו רז מאיר שם מול הקולאצה, זה יהיה כדור חוץ לזכות מכבי חיפה. עופרי ארד,
נטע לוי. השחקן הראשון של באר שבע שנוגע ערב בכדור, הוא השוער, אוהד לויטה. שידע גם ימים במכבי חיפה כמובן. פלניץ'. סן מנחם באגף שמאל. באר שבע רצו שריקה, מקבלים אותה עכשיו עם כדור חוץ, אבל ממהרים לאבד. אלי לאקולצה. שון גולדברג. אחורה למיגל ויטור. דדיה מקבל את זה באגף, אבל חזיזה כמעט בונה. מצ'אפים מאוד מעניינים בקווים, דדיה מול חזיזה שבכושר נפלא, מצד שני רז מאיר שצריך להתמודד עם הפיזיות של הקולאצה, שפשוט באירופה נראה כמו שחקן מכוכב אחר, אבל בליגה אפס שערים, אפס בישולים, פער בלתי נתפס. כן, לעומת 5 שערים בזירה האירופית. נראה, אולי הערב ישתחרר משהו עבור הקולאצה. בינתיים דדיה שומר חזק חזק את חזיזה, כדור חוץ נוסף לזכות חיפה. 5 דקות מאחורינו. נביא. יוספי מוריד לז'וזואה. אבו פני, עכשיו נטע לוי, זה טווח בעיטה, מעדיף את המסירה ימינה. והקולאצה מתערב. לחץ מאוד מאוד יפה של שלישיית הקישור של מכבי חיפה, נטע לוי, אבו פני, רודריגז מיד כשז'וסואה מנסה להוציא התקפה, ומזה גם הם הרוויחו את הקרן. זה דבר שמכבי חיפה תנסה לעשות הרבה. היא יודעת שבאר שבע תנסה לצאת רק דרך ז'וסואה, ושלישייה הזאת תנסה לחוץ כמה שיותר גבוה, לא לתת לו זמן לחשוב. קרן ראשונה לחיפה, והתרגיל הזה יכול להביא לשער. ההגנה של באר שבע לא מצליחה להרחיק, עכשיו זה קורה. זאת הייתה קרן מעניינת מאוד. מכבי חיפה היא קבוצה שיודעת לעשות את זה. היא כובשת הרבה שערים בכלל. לא נגמרים לה גם התרגילים, ארסנל התרגילים. זה כאילו יושב שם מישהו שבועות שלמים, ומכל פינה בגלקסיה מביא תרגיל חדש. זה לא קל גם למצוא אותם, גם לתרגל אותם, וגם לעשות אחד מאחד. וברגע שאתה מעשה תרגיל פעם אחת, קבוצות כבר יודעות, אז כמעט זה הצליח. קבי חיפה היא הקבוצה היחידה בליגה שכובשת בכל המשחקים העונה. פלניץ'. אבו פני. עבד את זה ליוספי, לא הייתה שם עבירה. ז'וזואה. שבירו. כבש במפגש הקודם נגד מכבי חיפה, שער שוויון זמני. עכשיו הוא מחפש את ז'וזואה ולא מוצא. ויטור יוצא יפה קדימה. המסירה פחות מדויקת. שבע עדיין לא ניצחה, כמו מכבי תל אביב עד אתמול, שלא ניצחה אף אחת משש הראשונות. גם באר שבע לא ניצחה את אף קבוצה שמדורגת במקומות 1-6. היא הפסידה כבר לחיפה, היא הפסידה למכבי פתח תקווה וגם לאשדוד, ועשתה טקו עם מכבי תל אביב והפועל חיפה. אם אתה רוצה להיות בצמרת הגבוהה, אתה חייב לנצח את הקבוצות שנמצאות שם. אבו פני עם הכדור. רודריגס. מחזור ה-15 בליגת הבורסה לניירות ערך התחיל מוקדם יותר הערב, וממש עכשיו נשמעה השריקה האחרונה כשהפועל קריית שמונה חוזרת מסמי עופר עם 3 נקודות אחרי שהיא ניצחה 2-0 את הפועל חיפה.
ניצחון חשוב מאוד לקובי רפואה וקריית שמונה שנכנסים לשישייה הראשונה על חשבונה של הפועל חיפה שיורדת למקום השביעי. חזיזה עם הכדור. שלושה חברים שלו מחכים ברחבה, אבל דדיה ויוספי לא ייתנו לו לעבור. במקרה הזה יוספי חוטף וממהר למסור לסן מנחם דווקא. נטע לוי. נטע לוי עם הכדור. הלחץ הגבוה של מכבי חיפה פשוט פנטסטי. שרי, איזו מסירה נהדרת לחזיזה, ממשיך בנגיעה לעבר רוקביצה, ויתור מתערב ומונע מהאוסטרלית קבלת הכדור. תראה כמה מכבי חיפה לוחצת גבוה, קולצה מנסה לצאת להתקפה שלושה מיד עליו. צד אחד לוי עוזר בלחץ, צד שני אבו פני ורודריגז מחפה מאחוריהם. אבו פני עם הכדור. שוזוהי מעקב איכשהו שולח רגל כדי לסכל את המסירה הזו. הצליח לו, גם זכה בכדור. יהיה פה כרטיס צהוב על התנהגות לא ספורטיבית. בצדק, קודם כל על הזריקת כדור הזאת זה צהוב, אבל רודריגס כועס על זה שג'וזואה עם ה... הצליח בעיניו לרמות את השופט שהוציא הוצאת חוץ משום דבר שלא הגיע לו. הקולצה. איזה לחץ גבוה, פשוט לחץ מצוין של מכבי חיפה שמוציא את באר שבע מאיזון. היא לא מצליחה למסור שתי מסירות הפועל באר שבע גם שהיא חוטפת כדור. הוא ארוך של בררו לעבר שבירו, אין עבירה אומר פריד. עכשיו רודריגז. עשר הדקות הראשונות בשליטה של הירוקים. כדור ארוך של אופרי ארד עוזר לבלם החיפאי. גולדברג חוטף. מלי שם, כמו שאמרת, לא מצליחים לחבר שתי מסירות רצופות הבאר שבעים. מה שמכבי חיפה כן עושה, כדור לצ'רון שרי. רואית את זה על גולדברג. סן מנחם שם. גל ויטור עם מסירה רעה, עכשיו מאוד לא מדויקת, ועכשיו גם עבירה של מלי על מוחמד אבו פאני. שוב, קבי חיפה לדעתי ב-12 דקות האלה חילצה 10 כדורים לפחות בחצי המגרש של היריבה. עד שאין לה ברירה, היא עושה עבירות. הנה הצהוב של רודריגז מלפני שתי דקות על הזריקה הזו, על התנועות ידיים האלה, על השופט. לא מתאים. בוא נראה את הכדור החופשי הזה של דולב חזיזה. אבו פני, שוב חזיזה. הקולצה. הוא יישאר של באר שבע. כבר יותר משלוש שנים חלפו מאז שהפועל באר שבע ניצחה את מכבי חיפה בליגה. אם נדייק את זה, אז סוף דצמבר 2017, שבחר עוד אימן את באר שבע, ואנטוני וואקמה כבש את אחד השערים, דו סנטוס כבש גול עצמי, ששיחק עוד במכבי חיפה. זה הניצחון האחרון של באר שבע על חיפה. חזיזה מנסה לעבור את מיגל ויטור, והוא חטף שם חבטה. מכבי חיפה, כשהיא מתקרבת לרחבה, לא עושה את הדברים מספיק מהר וחד כדי לנצל את היתרון הגדול שלה. ז'וזואה. הוא חוזר לפורטוגלי. שולח גם יד שם לעבר הפרצוף של אבו פני.
פריד שורק לעבירה. דווקא אל ג'וזואה. אתה יודע מה? אני לא בטוח. גם אני לא. אני חושב שז'וזואה מרחיק ממנו עם היד את אבו פאני. ברק בחר מהיר לז'וזואה, שלא היה עבירה. ז'וזואה גם כועס על ברק בחר, שביקש עבירה למכבי חיפה. הנה הכדור אחת של ז'וזואה. הוא חוזר אליו. דדיה עכשיו. כדור טוב. לניץ' מגיע ראשון. כדור חוץ. יוספי. כדור חזק מדי, אבל הקולצה מהיר יגיע אליו. אחד על אחד מול רז מאיר, תראה כמה הוא מהיר, אבל גם רז מאיר מהיר, וזאת תהיה קרן לבאר שבע. קודם כל זה חשוב מאוד לרז מאיר שצריך להתמודד באחד על אחד עם הקולצה, הביטחון שגם אם הוא טיפה יותר מהיר וחזק ממנו מצליח לגלוש לכדור ולהרחיק אותו. מבחינת באר שבע היא צריכה להפעיל את הקולצה הרבה יותר. הוא נוגע בכדור פעם, אולי שנייה ברבע שעה. קרן ראשונה לזכות הפועל באר שבע. שני השוערים עדיין מחוסרי עבודה עד עכשיו. בואו נראה אולי אתגר ראשון לג'וש כהן. והביתה הזאת לא באמת מאיימת עליו, אבל השוער רק מאגרף. תשמע, זה שביר או חלוץ, וחלוצים חולמים על כדור כזה שיפול להם לבולה. היה צריך לפגוע עם הרגל הרבה יותר טוב ולבעוט למסגרת. יוספי, יופי של מסירה. מיגל ויטור, עכשיו פררו. מסירה קצת חזקה מדי למלי. כדור חוץ. מי השחקן החם? אתם מוזמנים לבחור, שוברים מתנת. תדירן סנס, המיני מרכזי אינוורטר השקט והחסכוני בישראל. בראודה, המקיימת יום פתוח מקוון לתואר ראשון ושני בהנדסה ב-12 בינואר. מתלבט אם זה הזמן להשקיע? בבינלאומי הצטרפות לייעוץ השקעות באופן מקוון. חדש, גו אקסטרה, 25 גרם חלבון בטעם אננס ובטעם הפרסק. גו. נטע לוי עכשיו משאיר את זה לצ'רון שרי. לו הייתה עם ההרחקה. עזיזה. עם מעקב, איזו מסירה לסן מנחם. ועכשיו נטע לוי. לא עובר הכדור שלו, אבל הנעת כדור נהדרת של מכבי חיפה. שוב אבו פאני סוחט את העבירה מדדיה, ממש סמוך לרחבה של באר שבע. ניסיונות יפים מאגף שמאל. כן, חזיזה וסן מנחם עובדים יפה הרבה מאוד זמן במכבי חיפה, לא מהיום, אבל שוב אתה רואה את לוי מגיע לביתה. אבו פאני מיד אחר כך סוחט עבירה. שלישיית קישור של מכבי חיפה עושה גם הגנה וגם התקפה כל כך גבוה, כל כך קרוב לשער היריבה, שבסופו של דבר האינטנסיביות הזאת והחילוצים והביתות, זה בסוף מביא מצבים, זה בסוף מביא את הרגע שההגנה לא מוכנה וגם את השערים. שלושה בישולים יש לדולב חזיזה וחמישה שערים. עכשיו הכדור שלו מביא רק לקרן. איזה תרגיל חיפה מכינה עכשיו בקרן הזו. רק בסטנדרטית, אתה רואה כשאין תרגילים זה פחות מצליח. לדעתי תרגיל פה לפינה הרחוקה, רק שזה לא כל כך עבד. בוא נראה את הקולצה דואר קדימה. לא מצליח לעבור, סגירה טובה של אבו פאני. הוא צריך את סלאביה פראג או ניס או לברקוזן, מגן כזה בשביל לעבור אותו.
מפריע רד עם הכדור לשרי. שון גולדברג ממש הצל של צ'רון שרי, הולך איתו לכל מקום, משנים כיוון לעבר חזיזה, אבל זה כדור קשה, נשאר של באר שבע. איך הבוקסיס ברמה הגנתית יודע להעמיד קבוצה שגם שהיא לא טובה וגם היא מאבדת כדורים ומתקשה בהנעת כדור, קשה מאוד להגיע למצבים מולה. כשהיא באה לסגור ולצופף את המשחק, קשה מאוד, אתה צריך להוציא את המיץ נגד קבוצות שלו. הנה עכשיו ז'וזואי, הוא, תקשיב, הוא כבר 20 דקות כועס, רוטן ואפילו מקלל כמעט כל מה שזז מסביבו, גם שחקנים שלא מוסרים לו מהקבוצה שלו. דיברנו על העובדה שהוא צריך להימנע מצהוב, אחרת הוא יחמיץ את מכבי תל אביב, בסוף הוא יקבל אדום ויחמיץ את חדרה ויוכל לשחק נגד מכבי תל אביב. לא נאחל לו לא את זה ולא את זה, אבל על הטמפרמנט שלו כבר נכתבו ספרים. זה האיש, ועם זה הפועל באר שבע צריכה להתמודד לטוב ולרע. כשהוא מביא את הדברים הטובים היא נהנית, כשהוא מביא את הדברים הרעים היא סובלת. זאת עסקת חבילה, אין מה לעשות. זה כדור טוב לרוקביצה, אבל הוא לא מצליח לפלס את דרכו. אנחנו נפלס את דרכנו אליך, פשחה. תודה, מיכאי, עימות מילולי מאוד מאוד חריף בין ז'וסואל לבין אבו פאני. זה התחיל בספרדית, עברנו לערבית וסיימנו גם בעברית. השניים האלה מאוד מאוד חמים אחד עם השני. זה לא פעם ראשונה שהייתה תיקול ביניהם מתחילת המשחק. עכשיו זה פשוט הפך לפסים מאוד מאוד אלימים מבחינה מילולית. מקווה שזה לא יעבור עליו. תודה פשחה, סוף מהצופים גם את התרגום של כל מה שנאמר שם בכל, לא בכל שיש, שפה ושפה. אני לא חושב שיש מאמן אחד שמכין קבוצה נגד באר שבע ולא אומר לקישור שלו לנסות להוציא ג'וזואה משלוותו. לא שזה קשה, כן? לא שצריך הרבה בשביל זה, אבל אני מניח שזה בכל תדריך של כל שחקן קישור. בינתיים חלפו להם כבר 20 דקות ו... מי שעדיין כמעט ולא נגע בכדור זה האיש שמפקיע הכי הרבה שערים בליגה, ניקיטה רוקביצה. זה לא אומר שום דבר לגביו, כי גם הוא יכול להתעורר בנגיעה אחת ואז כולם ייזכרו בו, אבל בינתיים הוא מנוטרל, נראה לעוד כמה זמן. חזיזה עם הכדור, זהו רז מאיר כמובן, מקבל בחזרה מצ'רון שרי. רוקביצה ישמח לקבל את הכדור הזה, אבל הוא הייתה מסכל את הניסיון. נטע לוי. הקולצה וז'וזואה לא חוזרים אחורה. שרי בועט מרחוק לרשת החיצונית. וזה בדיוק העניין, הם לא חוזרים תמיד אחורה עם המגנים שלהם. סן מנחם ורז מאיר יכולים לקצות את עצמם הרבה פעמים חופשיים באגף, לעשות שניים על אחד, ואז גולדברג לא יודע למי לצאת. גם מאירה יכול להגביה, גם שרי בועט לשער, ובקטע הזה הקולצה וז'וזואה מרשים לעצמם קצת לוותר הגנתית. קולצה מוריד לגולדברג. אוי, זו נגיעה יפה. בוא נראה את הניסיון הזה. אבל פלניץ' גולש אל הכדור וגם אל השחקן. אחרי שהוא נגע בכדור, היה שם מגע גם עם יוספי, לדעתי. שוב, נבקש מכם, הצופים, לבחור את השחקן החם. שוברים את מנת. פדישון, לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. וודקה מונדלן, הוודקה הטובה בעולם. מה פספסתי? היה משהו? טורנדו סמארט אסקיו, יותר מחמם, פחות מייבש, לחורף מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. כמעט הסתפחות שם של הגנת מכבי חיפה, אבל הם צלחו את זה. שבירו ממש זורק את עצמו לעבר הכדור של ג'וש כהן וכמעט מעניש אותו. רז מאיר משאיר לשרי. רוקביצה מסמן לו. שרי רואה אותו אבל מוסר דווקא ללויטה. אני
עדיין מחפשים ניסיון ראשון למסגרת מצד שתי הקבוצות. הרבע משחק מאחורינו, הגיע הזמן שזה יקרה. אור דדיה מנסה לעבור, עזיזה לא נותן לו, אלו הייתה מחזיר אחורה ללויטה. שרי מגיע לזה, אבל רק עוזר לכדור להגיע לאקולצה. ויטור. כדור נהדר לדדיה. משתלט יפה. ז'וזואה. מקפיץ יפה למלי. אפלניץ' מתערב. עזיזה. נתפס על ידי מלי. צפוף המשחק הזה, צפוף מאוד. יוסי אבוקסיס יודע למרר לקבוצות את החיים כשהוא בא בסוג של אנדרדוג. הוא יודע לגרום להם, להוציא להם תמיץ עד שהן מגיעות למצב, עד שהן מרגישות בנוח. חזיזה עם כדור גדול, ונטע לביא לא מצליח לכבוש. יש פה אולי פנדל, זה מה שמכבי חיפה טוענת לנגיעת יד. בכל מקרה, נטע לביא רושם כאן החמצה ענקית. אני לא יודע מה יותר גדול, ההחטאה שלו, התנועה לעומק, פשוט תנועה למופת. שים לב איזה תנועה מרחוק. חזיזה, בכושר אדיר, יוספי מוותר לו על מטר. לא, לא, לא יהיה פה גם פנדל, כי הכדור ניתז לו מהגוף ליד. תשמע, לביא עשה הכל נכון, לויטה לדעתי לוקח פה גול. כן, הוא נוגע בכדור. בכדור, זו הצלה ענקית. תשמע, חזיזה, כמו בבישול השרי בשבוע שעבר, במשחק האחרון, שם מדביק לשחקנים את הכדור בשביל להבקיע. הנה האירוע הזה נבדק. ופריד אומר להמשיך. ההזדמנות המסוכנת הראשונה בערב הזה שייכת לקפטן נטע לביא. שבוע שעבר חזיזה נתן בדיוק את אותו בישול לשרי שעשה תנועה לתוך הרחבה במהירות. עכשיו לביא עושה את זה. ניסיון אחד למסגרת, אבל איזה ניסיון ואיזו הצלה. עבירה של רודריגז על מלי. שון גולדברג באגף שמאל. הולך יפה קדימה גולדברג. מה עושים עכשיו? מנסים לבעוט? קרן לבאר שבע. ראית פעולה טובה של גולדברג, אבל דקה לפני זה ראית את יוסי אבוקסיס בקלוזאפ כועס עליו שהוא לא סגר בין בתנועה הזאת של נטע לביא ולא היה קרוב לבלם ונתן את המסדרון הזה להיכנס. ז'וזואה יקביע את הקרן. עזיזה מגיע ראשון. הייתה עוצמה בהקבעה הזו. עזיזה מרגיש את זה טוב. הקולצה. ודדיה. מסירה שקופה שהולכת לאיש הלא נכון. הקולצה הוריד יפה עם העקב לז'וזואה ותראה את המסירה שלו. פלניץ' מקדים את שבירו. ז'וזואה גולש לכדור. לז'וזואה נמאס, אז הוא פשוט הולך לטייל במגרש איפה שהוא רוצה. יש שלב במשחק שאם ז'וזואה לא מעורב מספיק, הוא פשוט הולך לאן שהוא רוצה, ואתה רואה את יוספי עובר ימינה במקומו. חזיזה. סן מנחם. דדיה יוצא אליו, אבל סן מנחם מתעקש. גם יוספי עושה שם את הסגירה. אבו פאני. שוב אבו פאני עם הכדור. מרווח את זה.
זיזה. ניסה לעבור את בררו, אבל סגירה טובה. הכדור מגיע לשבירו. באר שבע תנסה עכשיו לצאת קדימה. אולי לעקוץ, אבל בררו שוגה גם במסירה הזו. בואו נראה את חיפה ודולב חזיזה. כמה אבוקסיס היה רוצה במשחק הזה דווקא את סלליך. שחקן שגם שבאר שבע חוטפת יכול לעשות דריבל, תנועה לעומק. לא שחקן שרק בא לרגל ומחפש את הכדור קרוב אליו. מאוד מאוד חסר במעברים של באר שבע שיוצאת קדימה. סלליך עם שני שערים וארבעה בישולים. ורן עם שישה שערים ושני בישולים. שחקנים עם מספרים מצוינים חסרים היום לאבוקסיס. בינתיים לא הייתה מרחיק לעוד קרן לזכות מכבי חיפה. כשאנחנו סוגרים חצי שעה של כדורגל כאן בטדי, עדיין 0-0. בין המוליכה לבאר שבע. חזיזה שוב מנסה ליישם את תרגיל הפינה הרחוקה ולא מצליח. התערבות של הקולצה, כדור חוץ של חיפה. שרי עם הכדור. חטיפה יפה שם של בררו. עכשיו ז'וזואה. נעצר אצל פלניץ'. נקי, אומר יגאל פריד, שהיה קרוב מאוד לאירוע הזה. אני נוטה להסכים איתו. ז'וזואה גם נראה לי נוטה להסכים איתו, כן, כי הוא קם מהר. הוא, תשמע, אין לו את המהירות לעבור שלושה שחקנים. ברגע שהוא איבד את המומנטום להכניס פס העומק לשבירו, הוא כבר איבד את המומנטום בהתקפה וניסה להוציא שמיים. הנה שרי, וגם הכדור הזה לא הולך לכיוון שהוא רצה. עוד הזדמנות לבחור את השחקן החם, שוברים מתנת. כשההבדל בין הפסד לניצחון תלוי בקבלת החלטות. לנובו פינקפד, ההחלטה של המנכ"לים והמנכ"ליות. המורשת היפנית ברוח חדשה. מיצובישי ASX סטורי במהדורה מיוחדת, באולמות התצוגה. Time to get the gato. Gato Negro. עד שתוכלו לראות את הקמפוס שלנו, ניפגש ביום פתוח וירטואלי. אקדמית כנרת. הנה ניקיטה רוקביצה הגיע לטדי סוף סוף, עם איום ראשון על השער של באר שבע, איום שכמעט מסתיים בגול. ואם אבוקסיס היה יכול עכשיו להיכנס לעשות גליץ' למלי, על העיבוד הזה באמצע הוא היה עושה את זה. איזה עיבוד חסר אחריות של קשר באמצע. כדור בורח לו. מיד מכבי חיפה מוציאה את רוקביצה, שרוב הפעמים השנה הוא מוצא את המסגרת. חשב חכם, ביצע פחות. אבל זה איבוד כדור שלומיאלי שכמעט עלה ביוקר. שניים משלושה עשר השערים שלו העונה היו לרשת של הפועל באר שבע. ולא רק שהוא הגיע היום למשחק, צריך להזכיר שרוקביצה היום עם איום ראשון בשני המשחקים האחרונים. כן, הוא לא כבש ולא ים, שזה אירוע נדיר אצלו. ז'וזואה לאקולצה. בררו הולך על ביתה מרחוק. ג'וש כהן לא מצליח למנוע את הקרן. הכדור פוגע בדרך באחד השחקנים של חיפה. קרן לבאר שבע. החלטה לא מי יודע מה, ביתה לא מי יודע מה, אבל הרוויח הרבה יותר ממה שזה אמור להיות. לוקאס מריאנו בררו, בן ה-25. עונה ראשונה בכדורגל הישראלי. הגיע אלינו מארגנטינה, כמו מרסלו מלי. והנה הקרן שעולה, וזה
לא למסגרת. עוד הקבעה, ג'וש כהן לא שם, ועוד כדור מטייל שם. פעמיים, פעמיים, שמלי... בררו. בררו יכול להפקיע. תקשמי, ההזדמנות הראשונה שלו, אני לא יודע, זה במקום להכניס את הכדור, הוא הרחיק את הכדור ממטר. נכון, הנה הראשונה. זה, הכדור אצלו ברגל ממטר. וגם השנייה. לא השפיק להגיב, הכדור השני, תראה את הכדור של ג'וזואה. מדהים. איזה כדור ענק. הוא ראה שבררו נשאר לבד ברחוק, נותן לו פשוט כדור יעף אדיר, ענק, רגע מופלא של ג'וזואה. עוד רגע מופלא של האיש הזה שכל פעם... בררו הצליח פעמיים להחתים מאותה בלטה שני מטר מהשאר. אז הנה, פעם ראשונה באמת שההגנה של חיפה צריכה להתמודד עם משהו מסוכן. יוספי עם הכדור, מאבד אותו כששניים עליו, זה מסוכן. חזיזה, יוספי ממש מהר מתקן את הטעות שלו ומחלץ. דדיה, ג'וזואה. גם הוא מאבד. חזיזה לאבו פני. טעם מחלץ. ג'וזואה. מצליח איכשהו להעביר את הכדור ליוספי, שממשיך אותו קדימה לעבר שבירו. אופרי ארד, סוגר טוב. זה לא המשחק הכי מדויק בעולם, אבל האנרגיות גבוהות. אתה זוכר שאמרתי לך שזה נקרא במשקל כבד? ממש כך. אם הייתי יכול להגדיר את זה בתחילת השידור? זה מה שהתכוונתי, יש פה פייט, מאבקים. באר שבע יודעת לצופף את ה... ולהוציא את המיץ לקבוצה מהיריבה. אם היא לא עושה טעויות שטותיות, מכבי חיפה כמעט לא מגיעה למצבים. והיא מחכה, היא מחכה לרגעים שלה לעקוץ. כשיש קרבות במשקל כבד, אתה יודע שמוכרעים להחלטת שופטים. אנחנו מקווים שהיום זה לא יקרה. מי ייתן את הנוקאוט הראשון? בינתיים זה מאוד מאוד שוויוני מה שקורה פה על הדשא. ועכשיו יש ריקה לעבירה של סן מנחם. והכרטיס כבר נשלף לחובתו של המגן השמאלי של מכבי חיפה. שני צהובים עד עכשיו, שניהם לחובת שחקני חיפה. רודריגז ומנחם לכניסה הזאת בשבירו. וז'וזואה יכול לעשות מטעמים מהכדור הזה. פעם שבירו הוא זה ששחט את העבירה, בדרך כלל ג'וזואה הוא זה ששוחט את העבירות, והוא אוהב את האזורים האלה ששוחטים עבורו את העבירות. ראינו מה הוא עשה קודם מקרן, עכשיו זה אפילו יותר קרוב ויותר מסוכן. זה הולך לחיבורים הרחוקים, זה לא היה רחוק בכלל מלפגוע. ראית שג'וש כהן את הצעד הראשון עשה? הוא חשב שזו הגבעה, הוא הלך לכדור ואז נאלץ לחזור אחורה. כמה הכדורים של ג'וזואה מתאים. ממש כך. כל כך מגוון השחקן הזה, הוא גם כובש בחמישה משחקי ליגה העונה, הוא כבש שישה שערים בסך הכל, וכשהוא כובש באר שבע גם מנצחת. רק פעם אחת היא ניצחה בלי שער של ג'וזואה העונה, וזה אומר עד כמה באר שבע תלויה באיש הזה. מתקרבים לסיום המחצית הראשונה. שרי עם הכדור. רודריגז. שמע, שמכבי חיפה לא חוטפת כדורים בחצי המגרש של באר שבע, מאוד קשה לה לייצר היום בכדורגל. בכדורגל שוטף, בהנעת כדור, מצבים. הרגשת את הדומיננטיות שלה בעיקר שהיא לחצה גבוה, שהיא חטפה כדורים. הרגשת את באר שבע קצת מבולבלת, אבל ברבע שעה האחרונה היא בקושי עושה את זה, ולכן באר שבע נראית במשחק לגמרי. כן, דקות אחרונות באר שבע מרגישה יותר בנוח. עכשיו חזיזה אולי יצא ללחץ. עלתה, אבל הוא מוותר על הרעיון, כי הכדור מגיע אליו בכל מקרה. יוצא לי קומה! יוצא לי קומה! אין הרחבה!
חזיזה. נטע לוי באגף ימין, די חופשי. שאלה אם מישהו רואה אותו. אבו פני. הולך לעומק. רוקביצה. עדיין רוקביצה. הנה נטע לוי. שניסה לבעוט כמה שיותר מהר, אבל מיגל ויטור סגר אותו בזמן. אתה יודע, כשאין קהל אפשר לשמוע כל כך הרבה דברים חשובים שהמאמנים אומרים. כשחזיזה קיבל את הכדור בשמאל, מיד אבוקסיס צעק לכל החבר'ה שמלווים אותו, אין הרמה. אתה זוכר מה קרה בפעם האחרונה שהוא הגביע לנטע לוי? אבו פני קיבל את הכדור, הוא צעק להם, אין ביתה. הוא יודע מה קורה שאבו פני בועט מ-18 מטר. פשוט חיים את המשחק כל רגע. שרי, ברגל ימין, פחות נוח לו הכדור לידיים של לויטה. שון גולדברג מוציא את ההתקפה של באר שבע. עובר יפה את נטע לוי, עדיין גולדברג. עכשיו הקולצה. אחד על אחד מול רז מאיר. זה כדור גדול, וזה 1-0 של הפועל באר שבע. יוספי מגלגל מול הרשת החשופה, ובאר שבע חוגגת בטדי שער ראשון בערב הזה. איזה הגבהה גדולה של ג'וזואה. הייתה שם עוד נגיעה בדרך, נבדוק אם לא היה נבדל של יוספי, אבל אם אין נבדל, יש חגיגה באר שבעית. אתה יודע איך אתה יודע שההגבהה הזאת כל כך גדולה? אמרת את זה, שני שחקני באר שבע הצליחו להגיע עם הפנים לכדור, בלי ששחקני מכבי חיפה נוגעים בזה. איזה כדור של ג'וזואה, והנה, נמאס לו מצד ימין, הוא הולך גם שמאלה, ראינו אותו בדקות האחרונות מתחמם, מכניס כדורים הרבה יותר איכותיים, הרבה יותר מעורב במשחק, רק שני שחקני הגנה על שני שחקני התקפה של מכבי חיפה, וואו, זה צריך ביותר. להיבדק, כן? זה צריך כן. להיבדק, מגיעה אבל שם מהלך של גדול, ולא יכול להיות מבחינת ברד בחר ששני שחקנים בלבד יהיו ברחבה על שני שחקני באר שבע. איפה קשר אחורי? איפה עוד בלם? איפה הם? יהיה מאוד מעניין לראות אם ברגע הנגיעה של שבירו, האם יוסף היה בנבדל או באותו קו. יש לי תחושה שהשער הזה יאושר. בכל מקרה, זה הזמן שלנו. לשאול אתכם, האם צריך לבדוק את החלטת השופט, שילחו את המילה עבר ואת תשובתכם, שוברים מתנת. ביטוח רכב כלל ור, עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. האם יוספי יכול לרשום שער ליגה ראשון בעונת 2021? להפועל באר שבע, תומר יוספי, אכן כובש. הבישול יירשם לשבירו, כי הוא נגע בכדור, אבל זה עוד שער של באר שבע שהוא ז'זואה, ומגיע ליוספי. אני חושב שהוא שחקן מצוין, הוא עדיין אבוקסיס צריך לעצב אותו קצת מבחינת, הוא לפעמים קצת מפוזר, אבל באמת, גדל בבאר שבע שחקן. אין אופסייד, ואם גם למישהו היה נדמה שהוא נגע עם הכדור ביד, אז גם הדבר הזה נבדק כמובן, שער חוקי, 1-0 לבאר שבע, ומכבי חיפה סופגת אחרי 396 דקות, בהם היא לא ספגה אפילו לא שער אחד, אז הנה, גם הספירה הזאת נעצרת. גם הקרוז מודיע לנו שהיה מוגול. באר שבע בשנים האחרונות לא קיבלה הרבה כישרונות שהפכו להיות באמת שחקנים מובילים. אז יש לה בהרכב הזה שניים, שלושה שיכולים להיות כמה שנים שחקנים מובילים בקבוצה הזאת. יוספי הוא אחד מהם. שחקן הנבחרת הצעירה, כמו שבירו כמובן, והם בהחלט מראים שגם בבאר שבע יודעים לגדל שחקנים, מה שלאורך הרבה מאוד שנים עשו שם בכמויות גדולות. הפועל באר שבע באמת במשך עשרות שנים ידע לייצר כוכבי ענק בכדורגל שלנו. בואו נראה איך מכבי חיפה מתמודדת עם מצב שהוא די זר לה בעונה הזאת. אומרי, היא לא רגילה לספוג. נטע לוי עם הכדור, דקה וחצי לסיום המחצית הראשונה. אם מכבי חיפה תמצא את התשובה עוד במחצית הזו.
איזו דקה חשובה זה עבור אבוקסיס להבקיע שער על סף המחצית. אתה יודע, מבחינתו הכל הלך טוב. מכבי חיפה התחילה עם לחץ גבוה, שעלתה לחלוטין במה שקורה, אבל זה הספיק לה למצב אחד או שניים, ואז זה קבוצות של אבוקסיס, ברגעים שחיפה הייתה פחות טובה, ובאר שבע קיבלה ביטחון, ושזוהי נכנס לעניינים, היא עוקצת, היא יודעת לעקוץ ברגע הנכון, בזמן הנכון. וזו מחצית אבוקסיסית טיפוסית. אבל הוא ממש לא אוהב את השריקה הזו, ואת העובדה ששלושה שחקנים שלו הקיפו את סן מנחם, ובמקום לחלץ את הכדור, אחד מהם עושה עבירה, ומזמין עוד ניסיון של מכבי חיפה להשוות. חזיזה ממהר, למה המשחק נעצר? פריד החליט שהוא צריך לייצר. מבצעים את הביתה הזאת שוב. וחזיזה עכשיו עם כדור טוב שלויטה מצליח להדוף. וולברג מעיף את זה רחוק. נכנסים לתוספת זמן של שתי דקות. שבע, אמרנו שהיא מרגישה נוח בדקות האחרונות של לפני השער, וכשז'וזואה מייצר כאלה מסירות לחברים שלו, הם גם יודעים למצוא את הרשת. בואו נראה את חזיזה לשרי, לו הייתה מרחיק לקרן. דיברנו על שני הזרים הכי טובים ברמה ההתקפית בליגה, שמאלי של ז'וזואה מול השמאלי של שרי. השמאלי של שרי עוד לא הגיע למשחק היום של ז'וזואה, כן. הנה הקרן, לויטה צריך לקחת, וזה בדיוק מה שהוא עושה. עוד הזדמנות לבחור שחקן חם במשחק, שוברים מתנת. פיצה מעדנור בסדרה חדשה עם המון תוספות שגדולים אוהבים. חפשו את האריזה השחורה. כי מהנדסת תוכנה בחברת מלאם, אני יודעת שגם אני מהנדסת לעולם טוב יותר. SCE, מהנדסות לעולם טוב יותר. The all new Nissan Sentra. Designed to be number one. Nissan. טורנדו מיני מרכזי. מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. שריקה לעבירה, ו... אם מכבי חיפה לא משווה, זאת תהיה המחצית הראשונה העונה שהיא יורדת להפסקה בפיגור. כן, ויהיה מעניין לראות איך היא תגיב. תשמע, היא מגיעה אחרי משחק לא טוב נגד חדרה שהיא ניצחה אותו. אתה יודע, היא הייתה במומנטום ורצף מטורף, 8 ניצחונות, אבל נגד חדרה זה היה... שבשבעה מהם היא לא סופגת. נכון, ונגד חדרה זה כבר היה ניצחון עם השיניים, והיום יש לה אתגר עוד יותר קשה. נראה את ברק בחר, מה הוא משנה לקראת המחצית השנייה? ז'וזואה בינתיים, עם עוד כדור שנוחת בידיים של ג'וש כהן. אין כבר זמן לחיפה לייצר עוד משהו. כהן הולך על בעיטת פוטבול אמריקאי, אבל התוצאה של המחצית היא הפועל באר שבע 1, מכבי חיפה 0. תומר יוספי, עם שערו הראשון העונה, עושה את ההבדל ללוח התוצאות. קיבלנו מחצית מעניינת. וגם רגע אחד גדול של ג'וזואה שמייצר פה גול. משחק מאוד פיזי, מאוד טקטי, פחות איכויות באזור ה-16, אבל דיברנו על מצ'אפ בין שני מאמנים מצוינים, זה הלך הרבה יותר לפי שאבוקסיס רצה מאשר ברק בחר, ונראה איך ברק בחר מגיב במחצית השנייה. אשכנזי ואבו פאני הצטרפו לעומק, ייכנסו לרחבה, דבר שחסר מאוד במכבי חיפה, שלא הכניסה כמעט שחקנים לרחבה. ראינו, המצב היחיד שלה ממש מתוך הרחבה, דווקא שנטע לביא נכנס, זה מעט מדי. מחצית שנייה יוצאת לדרך. באר שבע ביתרון של שער, אותו הבקיע יוספי בדקה ה-40. מכבי חיפה עם חילוף ראשון. רודריגז בחוץ, אשכנזי בפנים. אשכנזי עם שני בישולים העונה. רוצה גם להתחיל להבקיע. העונה שעברה היו לו 7 שערים. בבני יהודה הוא ידע להפקיע שערים. הוא מקווה אולי שהספירה תתחיל הערב. באר שבע חוזרת למחצית השנייה עם אותו הרכב שפתח. ז'וזואה. היא גם חוזרת באותו מערך שז'וזואה משחק באמצע, ויוספי הוא זה שמשחק מימין.
כמובן שאם באר שבע תנצח בערב הזה, היא תיצמד למכבי תל אביב עם 26 נקודות. משחק יותר, מכבי תל אביב, ששיחקה אתמול, תשחק את מחזור אמצע השבוע ביום חמישי. משחק בית, דרבי תל אביבי קטן מול בני יהודה. יש לנו עוד מחצית שלמה לפנינו, מכבי חיפה, שניצחה בכל שמונת המשחקים האחרונים שלה בליגה. לא תרצה שהספירה תיעצר דווקא מול האקסיט של בחר. סן מנחם לניקיטה רוקביצה, חיפה צריכה את רוקביצה יותר מעורב במחצית הזו. אבו פני, חזיזה. עם הקפאה גדולה, ורוקביצה נופל, האם הוא מוכשל? יש שם נגיעה רגל ברגל, נצטרך לראות אם יש הכשלה. יש שם נגיעה רגל ברגל, פריד, לא בטוח שמתכוון. פריד מרחיק את כולם מהאזור שלו, והוא אומר, תנו לי לבדוק, אבל... לא בטוח, לא בטוח. או שמישהו שם תופס את הרגל של רוקביצה, למה הוא נפל? הצליח רק לגעת בכדור עם הראש, מקרה שצריך לבחון טוב טוב. וזה בדיוק מה שנבדק עכשיו. יש נגיעה קטנה, אתה יודע, זה חיכוך קטן מאוד שגורם לרוקביצה לאבד את שיווי המשקל שלו, אבל לא מצדיק פנדל. ומכיוון שבבר כנראה לא מצאו הוכחה ניצחת לזה שהיה מגע שמצדיק, לא קראו לו. אבל זו הייתה הזדמנות ענקית למכבי חיפה, שוב, עם מסירה פנטסטית של חזיזה. איזה הקפאות יש לו מצד שמאל עם רגל ימין. הייתה לו אחת מושלמת במחצית הראשונה לנטע לביא. עכשיו הוא מייצר אחת לרוקביצה. הוא גם איבד הרבה כדורים במחצית הראשונה, אבל הוא היחיד שנותן כדורים בסופו של דבר שמייצרים גול. מכבי חיפה צריכה גם מהצד השני את שרי. שרי לא מורגש לחלוטין במשחק הזה. יציאה יפה קדימה של סן מנחם, שרק בעבירה מצליחים לעצור אותו. מכבי חיפה פתחה מאוד נחושה את המחצית הזו. שוב חזיזה באגף. משאיר לנטע לביא. מחזיר טוב לחזיזה, יש לו זמן להגביע. עדיף מסירה, הבן אותה לעבר רוקביצה, ועכשיו חיפה צריכה להתמודד עם ז'וזואה. שלושה מול שניים, הנה המסירה, והנה אולי ה-2-0, אבל עד ששבירו זז, ההגנה של חיפה מצליחה לסכל את זה. כן, שבירו במקום ללכת עם הכדור, להרוויח עוד צעד על רז מאיר, פשוט מוסר לתוך הגליץ של מאיר, שמציל פה גול. אבל... זה מזכיר לי את מה שקרה בשער. יותר שחקני התקפה של באר שבע נמצאים על העין הגנה של חיפה. איזה מסירה נהדרת נוספת של ז'וזואה, אבל שבירו חייב לעשות את זה מהר יותר. חד משמעית, ללכת עם התנופה, וברגע שהשוער יוצא אליו לתת את הרוחב. זה היה מוקדם מדי, מהר מדי. רז מאיר גולש אל הכדור, ואפילו אין קרן לבאר שבע, כי המגע האחרון עם הכדור היה של שבירו. הזדמנות אדירה לבאר שבע לתת פה הקיצה ולעלות ל-2-0, אבל המחצית השנייה התחילה בסערה בשני הכיוונים של המגרש. נטע לביא הצליח לייצר מסירה לשרי, זה הצד שהוא אוהב, הוא בא עם רגל שמאל פנימה, מניח את זה לסן מנחם. מנחם מקביעה, מיקל ויטור מרחיק. עוד נגיחה של יוספי, שוב איתו, מלי שולח את זה לשבירו. ז'וזואה יותר מדי לבד, ז'וזואה בתחילת המחצית הזאת מחכה למתפרצות. עכשיו זה לא הלך, אבל ראינו מה קרה קודם, ומישהו במכבי חיפה צריך לשים לב לזה. הנה הזדמנות, עכשיו באר שבע צריכה לשים לב למכבי חיפה, אבל בסוף המהלך הזה הכדור נבלם. יובל אשכנזי כמעט פותח את ספירת השערים שלו העונה. כן, עשה מהלך טוב, איתה את השחקן שלו, אבל לקח צעד אחד יותר מדי לפני הביתה, דריבל אחד יותר מדי.
אבו פאני וסן מנחם. מכבי חיפה בגישה הרבה יותר התקפית, ובאר שבע מחכה יותר ויותר למתפרצות. שרי לרוקביצה שמגיע לא נוח עם הראש, אבל ככל ששרי ורוקביצה היו מעורבים יותר, חיפה תהיה גם מסוכנת יותר. עוד הזדמנות לבחור את השחקן החם במשחק, שוברים מתנת. פדישון, לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. בראודה, המקיימת יום פתוח מקוון לתואר ראשון ושני בהנדסה ב-12 בינואר. מה פספסתי? היה משהו? טונה סטארקיסט, גם טעימה וגם עשירה בחלבון מלא, החיוני לבניית מסת השריר. סטארקיסט. לניץ' עם הכדור, חזיזה, נטע לוי. חיפה מצליחה לרווח את המשחק יותר, פחות צפוף שם, והנה גם אבו פאני מצטרף לאיומים. כמו שהוא יודע, הפעם זה לא מוצא את המסגרת. אבו פאני ואשכנזי דוחפים הרבה יותר באופי שלהם מאשר משולש הקישור קודם. לוי יודע להרוויח שטח, רודריגס לא עשה את זה, ואז מישהו צריך לצאת אליו. זה מפנה שטח גם לאבו פאני וגם לאשכנזי, שכבר שניהם בחמש דקות האלה בעטו לשער מ-16-18 מטר. מכבי חיפה בגישה הרבה יותר התקפית, אבל צריכה לשים לב שוב לז'וזואה ומעברים ברגע שבאר שבע תחטוף. שוב סן מנחם, הרבה יותר מעורב במשחק ההתקפה של חיפה במחצית הזו. מנחם לרוקביצה, גל ויטור מספיק קרוב אליו כדי להפריע. ז'וזואה מאבד את זה. דדיה אלי טוען שם לנגיעת יד, פריד אומר להמשיך. חזיזה לאבו פאני, הנה ההזדמנות, אשכנזי מחליק את זה לשרי, תראה כמה שחקנים של חיפה בתוך הרחבה של באר שבע, שרי מוציא את הרוחב, אבל באר שבע מסכלת גם את זה. לחץ על השער של ויטה עכשיו, שוב צ'רון שרי, יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה, הכדור פוגע בויטור. כבר פעם שלישית שהכדור פוגע בויטור בדרך למסגרת, מגיע משום מקום, אבל באר שבע הולכת יותר מדי אחורה ומאבדת כדורים יותר מדי בקלות, וזה דבר שיכול לעלות לה ביוקר. חיפה פשוט יותר טובה במחצית הזו, יותר תכלס, יותר לכיוון השער, לעומת מה שראינו בחצי הראשון, אומרי. הקולצה לא מצליח לעבור. נטע לוי מאבד את זה ליוספי. ז'וזואה מתחנן לכדור, רז מאיר מכשיל אותו. הייתה עבירה. גם המצב הקודם של מכבי חיפה שויטור הציל הגיע מייבוד של מלי, שהוא משחק בסדר ברוב המשחק, אבל כבר פעם שנייה או שלישית שהוא עיבודים שלו כקשר אחורי, זה מיד מצב נגדך, וזה דבר שבאר שבע לא יכולה להרשות לעצמה שיקרה עוד פעם. ז'וזואה עם הכדור החופשי של באר שבע, ג'וש כהן צריך לקחת אותו, מצליח להגרף, יישאר של באר שבע. כל כך מסוכנים הכדורים שהוא מגביע לתוך הרחבה. ז'וזואה אין קרן, כדור של חיפה. אופרי ארד. עשר דקות עם הרבה מאוד אירועים יש לנו בתחילת המחצית הזו.
חיפה הייתה קרובה לשוויון, באר שבע כמעט דלתה ל-2-0. רומקביצה עכשיו חוטף את זה, אשכנזי לשירי. חמה גדולה על כל כדור, ושירי זוכה בו. עדיין שירי יכול גם לשחרר פצצה בשמאל, מעדיף להשאיר את זה לחזיזה. עוד כדור של הרד הולך אחורה לכהן. כדור נהדר לשירי, אבו פני, חזיזה, קוויצה עושה את התנועה, כדור לעבר הרחבה, אבל מיגל ויטור מרחיק, ועכשיו ז'וזואה. איזה כדור, איזה כדור לשבירו, פלניץ' יגלוש אליו, איזה חילוץ נהדר של הבלם הסרבי. ותשמע, שהוא פותח צעד, הוא לא איטי, יש לו מהירות. הוא מצליח פה להציל מצב מאוד מאוד מסיכן. שבירו מקדים אותו במאית שנייה, זה או הכשלה לפנדל או שהוא הולך עד הסוף. וראית איך שזוהה מחכה בגב של נטע לביא לכל מתפרצת? כל פעם שמכבי חיפה מניעה כדור, שזוהה בשקט בשקט הולך מאחורי הקישור למקרה של חטיפה ויציאה מהירה. יש לו מסירות אומן, כל פעם שהוא מקבל את הכדור הוא משגר משהו מיוחד ברגל שמאל. זה האיש מספר 10 של הפועל באר שבע. הנה עוד אחת מהמסירות המקוונות שלו, כל כך תענוג לראות. הוא ארוך של לויטה, הררו לא משתלט עליו. עכשיו פלניץ', אופרי ארד, שרי וחזיזה החליפו אגפים. שרי מריץ את סן מנחם, האם תהיה קרן? לא, כדור יישאר של באר שבע. עוד הזדמנות לבחור את השחקן החם, כמעט שעה של כדורגל מאחורינו, שוברים מתנת. מי שלוש יוצא אלדן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. Factory 54 COAL, Winter Sale, עד 60% הנחה. Shop now. Time to get the gato. Gato Negro. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. ז'וזואה במרכז המגרש, אבו פני מנסה לחטוף לו. שריקה לעבירה. הוא ארוך לעבר הקולצה, רז מאיר מצליח להשתלט ראשון. נטע לביא, יופי של מסירה לאבו פני. רוקביצה עושה את התנועה האלכסונית, הכדור הולך קדימה ליובל אשכנזי. הנה ההזדמנות של מכבי חיפה, אשכנזי לא מצליח למצוא את אחד החברים שלו, זה חוזר לנטע לביא. חזיזה, שוב אשכנזי, גם הכדור הזה לא מגיע לכתובת. נטע לביא, רז מאיר ישר לידיים של לוי. יוסי אבוקסיס חייב חילופים, חייב, והוא ממהר לדעתי לעשות את זה. הקבוצה שלו בפאניקה. כן, יהיה פה חילוף כפול. גם דוד קלטינס וגם אגודלו הקולומביאני ייכנסו.
בסוף רז מאיר מנסה בשמאל, שזה הרגל הפחות איכותית שלו, אבל אשכנזי הגיע פעמיים למצבים שצריך לתת כדור רוחב הרבה יותר איכותי. חצי שעה, זה הזמן שנותר עד לסיום, מכבי חיפה לוחצת. טלב טוואטחה ייכנס, המשך תעדכן אותנו בסדרת החילופים. כן, אז נתחיל עם הפועל באר שבע, מלי יפנה את המקום שלו יחד לדוד קלטינס, אגודלו ייכנס גם הוא במקומו של שבירו, וטלב טוואטחה ייכנס על חשבון סן מנחם. תודה, המשך. סן מנחם לטעמי היה מהטובים במכבי חיפה, בטח במחצית השנייה, תמך בלי הפסקה, אבל בחר מעדיף לוותר עליו ולהכניס את טלב טוואטחה. אבוקסיס עם חילוף כפול כאמור, שבירו ומלי בחוץ, קלטינס ואגודלו בפנים. נראה איך השינויים האלה ישפיעו. רגע, אני אסביר לך את השינוי של אבוקסיס לפני שנדבר על השינוי של חיפה. אבוקסיס עובר לשלושה בלמים, בררו עובר להיות בלם ביחד עם ויטור וטאה. שלושה בלמים באר שבע. שאל אתכם מה החילוף המנצח של המשחק. מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. אז ככה, קלטינס ויוספי יהיו במרכז הקישור ושחקו לפניהם, לפני שלושה בלמים. יוספי עם כדור טוב. הנה אגודלו נגיעה ראשונה. דדיה מול טלב טוואטחה. עדיין דדיה, ז'וזואה, די חופשי. דדיה מעדיף כדור ימינה. לעבר אגודלו שמאבד את זה לטוואטחה. גולדברג. ביגודי כדור עכשיו. אשכנזי. לחזיזה. אז מאיר. כדור טוב של חזיזה, קצת חזק מדי שרי לא יגיע אליו. באר שבע בעצם משאירה את ג'וסואה חופשי בקישור להוציא את אגודלו ואת הקולאצה, שני חלוצים למעברים מהירים. קולאצה עבר שריק באמצע ביחד עם אגודלו. 5-3-2. מבחינת מכבי חיפה, אני מסכים איתך שלסן מנחם היה משחק לא רע, אבל כרגע לדעתי ברק בחר מחפש פתרונות. הנה רוקביצה, בואו נראה את ההזדמנות הזאת של מכבי חיפה. חזיזה לאבו פני, רז מאיר לבד, אבו פני עכשיו מוסר לו. חזיזה, ובינתיים באר שבע מתארגנת, חוטפת. ואולי תעניש בצד השני. יוספי לז'וזואה. בכל מקרה, לברק בחר אין כל כך הרבה פתרון. הוא לא יוציא את רוקביצה ואת שרי ואת חזיזה בשלב הזה. ולכן הוא מנסה ללכת על מגן שהוא יותר התקפי באוריינטציה שלו, מבחינת הוואטחה, שעד עכשיו לא הרשים באף משחק שהוא שיחק, אבל אולי זה יקרה היום. האיש הזה מרשים אבל, בכל משחק כמעט שהוא משחק, ז'וזואה לגולדברג. דאבל פס על שטח קטן, אבל גולדברג בסופו של דבר מאבד את זה. 25 דקות לסיום ההתמודדות. האם אחרי 8 ניצחונות רצופים, מכבי חיפה הולכת לרשום הפסד שלישי העונה, או שהיא תצא מהמצב הזה ובכל זאת תחזור הביתה עם נקודה, אולי גם יותר.
הנה ההזדמנות של חזיזה, זווית קשה, הוא מפספס את המסגרת. הכדור פוקע שם באחד משחקני ההגנה ויוצא לקרן. כן, הנגיעה של בררו אולי מצילה פה גול. אבל באר שבע בבעיה, כי כל הכנסת כדור של מכבי חיפה היא שלושה וארבעה שחקנים ברחבה. דעתי הכדור של חזיזה הולך לפינה רחוקה יפה. מכבי חיפה שואחת הרבה יותר שחקנים לרחבה. מבקים על תפיסת מקום ברחבה, חזיזה מעיף את יוספי ועכשיו אפשר לשחק, אבל הקרן הזאת לא יוצא ממנה כלום. חזיזה קיבל צהוב ואתם שוב מקבלים הזדמנות לבחור את השחקן החם במשחק. שוברים מתנת. אנו בטלמה גאים להזמין אתכם לבחור ממגוון עשיר של מוצרים ללא סימון אדום. טלמה. Factory 54 COIL Winter Sale עד 60% הנחה. Shop now. The all new Nissan Sentra. Designed to be number one. Nissan. Legendary. Legend of Kremlin. Premium Russian Vodka. Create your own legend. עבירה על אבו פאני. הרבה רצפים באר שבע רוצה לעצור היום. לא רק את שמונת הניצחונות הרצופים של מכבי חיפה, אלא בעיקר את שמונת הניצחונות הרצופים של חיפה מול באר שבע בליגה. אמרנו כבר, פעם אחרונה שבאר שבע ניצחה הייתה בסוף 2017. יותר משלוש שנים חלפו מאז שבאר שבע ניצחה בליגה את מכבי חיפה. אבל יש עוד קצת יותר מ-20 דקות לסיום ההתמודדות. ויש רק הבדל של שער בין שתי הקבוצות. שירי. טוואטחה. אבו פאני. כדור טוב לרוקביצה, אבל רוקביצה מאבד שיווי משקל וגם את הכדור. יוספי עם החטיפה לטוואטחה. עכשיו באר שבע יכולה גם להפקיע את השער השני, רק יוספי עם סור מדויק. עושה קצת מאוחר מדי לז'וזואה. ז'וזואה מאבד את זה בצורה לא אופיינית, ועכשיו הוא גם כועס על יוספי שמסר לו מאוחר. הוא תמיד כועס, זה בסדר, זה... אבל בהחלט יוספי עשה פעולה גדולה עם החטיפה לטוואטחה, אבל החלטה מה לעשות אחר כך הייתה פחות טובה. בוא נראה את מכבי חיפה ואשכנזי עדיין עם רגל שהיא לא מספיק מאופסת לכוונת. כמה מכבי חיפה צריכה שזה יהיה המשחק שאולי טוואטחה יחזור לעצמו ואשכנזי יחזור לעצמו ויעשו פעולות משנות משחק ושזה הם יכנסו, ואולי זה גם הזמן להכניס את צבי זכות לעניינים אחרי תקופה ארוכה שהוא לא היה. לו הייתה שם נענק לו מכאבים, הנה יניק וילצחוט. הוא כבש את אחד משלושת השערים ב3-1, והנה היציאה הזאת קדימה של יוספי. עכשיו היה צריך למסור, חיכה, ומסר את הכדור בגב של ז'וזואה. אני פשוט חושב שהוא היה צריך למסור את הכדור לאקולציה, שעמד לבד בין שני בלמים, אבל אני גם... קודם כל אני לא אוהב את התגובה של ז'וזואה, כי זה רק מוריד את הביטחון לשחקן, לא עוזר. מעבר לזה, בסופו של דבר, באר שבע צריכה לעשות פה עוד אחד מאחד במעבר הזה בשביל לנעול את המשחק. לנעול את המשחק, כי אם לא, מכבי חיפה מאמרת הרבה יותר התקפה, והיא תגיע פה לעוד מצב שניים עד סוף המשחק. היא התקפית מדי ברעיונות שלה בשביל לא להגיע למצבים פה עד סוף המשחק. הכל פתוח ב-20 הדקות שנותרו. אבו פאני לטוואטחה. חזיזה.
דדיה איתו, ודדיה מצליח להרחיק את זה. שוב טוואטחה עם הכדור. יוספי עושה את הלחץ על חזיזה, שוב הוא חוטף, כדור עובר שם את הקו, כדור חוץ של חיפה. הנה קווילצחו תהיה החילוף הבא של ברק בכר. אופרי ירד. שירי מבקש כבר את הכדור אליו. ארד נותן יפה לאבו פני שמקפיץ את זה לעבר רוקביצה. כדור לא נוח. רוקביצה מצליח לגעת בזה ראשון. כן, מצליח לארגן קרן לזכות מכבי חיפה. ועכשיו יתבצע החילוף כשמוחמד אבו פני יפנה את מקומו ליניק וילצחוט. מה החילוף המנצח של המשחק? זאת שאלתנו לכם. שלחו את המילה חילוף ואת תשובתכם לפייסבוק שלנו ותזכו בשוברים מתנת. חזיזה משאיר את זה לטלב טוואטחה. שוב חזיזה. נטע לוי ופלניץ' עם נגיחה לא מספיק חזקה. לויטה ממהר. אגודלו. הקולצה לא במשחק. שוב, הקולצה של הליגה זה לא דומה לקולצה של אירופה. זה פשוט פערים עצומים, דיברנו על זה. אבל מישהו התקן אותו שהעונה האירופית של באר שבע נגמרה. ועכשיו זה אומר ששרי משחק באמצע ביחד עם אשכנזי. הנה חזיזה, וזה יהיה אחת אחת. כן, אחת אחת. יניק וילצחוט בנגיעה הראשונה שלו, וזה שער עצמי של וואיטה. מכבי חיפה חוזרת, ואיזה חילוף בינגו עושה ברק בכר. קודם כל נדמה לי שוילצחוט מחטיא את זה אם לא פוגע בתא, תכף נראה. אבל הוא היה שם, אבל זה מה שחשוב. אבל זה בדיוק העניין, שרי זז לאמצע ווילצחוט נכנס לאגף וחזיזה בצד השני בשביל להעמיס עוד שחקני התקפה על ההגנה של באר שבע. אז חזיזה מעביר את הכדור מימין ווילצחוט מגיע משמאל. על מי עכשיו ז'וזואה כועס? על מי עכשיו הוא כועס? בואו נראה עוד פעם את המהלך הזה. שרי באמצע מעביר לחזיזה, הכדור הזה לא נכנס אם זה לא פוגע בתא. ויצחוט פגע רע מאוד בכדור. הוא נכנס לא טוב עם הפס לכדור, אבל זה בדיוק מה שברק בכר רצה. שרי באמצע עם כדור להרחבה, חזיזה וויצחוט באגפים נכנסים לעומק. ולו הייתה, כובש. אחת אחת שצריך להגיד, עושה צדק עם המשחק. אכן כן. השאלה עכשיו, אם מכבי חיפה גם מסוגלת לעשות פה את המהפך, האם באר שבע תסתפק בנקודה שיש לה? יש לנו רבע שעה סוערת לפנינו. הנה באר שבע עם יוספי. הכדור שלו חזק מדי, לא מסכן בשום צורה את ג'וש כהן. מי השחקן החם? עוד הזדמנות לבחור, הרבה אופציות יש לכם. שוברים מתנת. רם, המנצח הגדול גם במבחן של מגזין אוטו, איכות נסיעה ברמה הגבוהה ביותר. רם. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בנה משקעות. Factory 54 COIL, Winter Sale, עד 60% הנחה. Shop now. טורנדו סמארט אסקיו וי-פיי, עם וי-פיי מובנה לשליטה מרחוק. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. עבירה של אופרי ארד. זה כדור שנעצר אצל פלניץ'. הנגיעה האחרונה של ז'וזואה. רבע שעה לסיום ההתמודדות כאן בטדי. הפועל באר שבע אחת, מכבי חיפה אחת. שני המבקיעים הם באר שבעים.
תומר יוספי היה הראשון, לו הייתה עשה את זה בפעם השנייה, אבל הכיוון הלא נכון. כן, ומכבי חיפה משחק 15 העונה שהיא מבקיעה, כל המשחקים היא מבקיעה, ובמחצית הזאת 8-0 באיומים לשער למכבי חיפה, 8-0. עוד כדור לתוך הרחבה של באר שבע. מכבי חיפה רוצה לחזור הביתה עם 3 נקודות. זה מה שהיא רוצה להשיג. חזיזה לרז מאיר. הנה ההגבהה. ז'וזואה נוגח את זה לנטע לוי. לוי משנה כיוון. דדיה מתערב. טאואטחה עכשיו. לא הייתה. יציאה נהדרת קדימה של תא. אגודלו. ז'וזואה. תראה מי החלוץ המרכזי עכשיו, לא הייתה. אבל ז'וזואה מאבד את הכדור ויכול לסבך את באר שבע. שרי. זה יהיה הכרטיס הצהוב. וז'וזואה לא ישחק בסיבוב חטא של גביע המדינה נגד מכבי תל אביב. בעוד 10 ימים בגלל הצהוב המיותר הזה. שבינינו ידענו שהוא יקבל אותו. שרי! ואין שם רגל מסיים. יש לאבוקסיס בעיה עם השלושה בלמים האלה. הוא משחק 5-3-2 ואין לו עזרה באגפים. גם השער הגיע ככה. מכבי חיפה משחקת דרך האגפים. יש לה גם מגן וגם קיצוני. לבאר שבע יש רק שחקן אחד שם. ולכן כל פעם תסתכל על האגפים. כמה קל להכניס כדורים מהאגפים במערך הזה של אבוקסיס. חסר לה עזרה שם. יש לה כל הזמן שניים על אחד. אם לא הייתה, ימצא את הכוחות להמשיך. מכבי חיפה עם שער השוויון הזה שוב חוזרת ל-35 נקודות. 9 יותר ממכבי תל אביב. 11 יותר מהפועל באר שבע שיורדת ל-24 נקודות. עוד חילוף של אבוקסיס. אילי מדמון יחליף את אלטון הקולצה שהיה חלש מאוד היום, צריך לומר זאת. החילוף המנצח, אתם שוב מוזמנים לבחור בו ולזכות בשוברים מתנת. אפס! אפס! מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו ב-List for You. המומנטום של מכבי חיפה. היא רוצה להשיג כאן את המהפך, קצת יותר מ-10 דקות לסיום המשחק. אופרי ארד, גם הוא יוצא קדימה. יש פה עבירה ברורה עליו. ועכשיו, באיחור של בערך רבע שעה מהחילוף של אבוקסיס, הוא משחק 5-4-1, כדי שיהיה לו שחקנים שיעזרו באגף. יוספי בצד אחד לדדיה, ז'וסואה בצד השני לגולדברג. וזה שהוא לא השאיר שחקנים באגף, עלה לו ביוקר, גם בגול, גם במצבים של חיפה מהאגפים. בוא נראה עכשיו לאן המשחק הזה ילך ב-10 דקות האחרונות. חילופים של ברק בחר השפיעו יותר במחצית הזאת. עם המחצית הראשונה, אבוקסיס ניצח. שרי הולך על ביתה. וואו, זה היה יומרני, אבל כשיש לך שמאלית כזאת, אתה הולך על זה. בכל הכוח. במחצית הזאת, השינויים של ברק בחר השפיעו יותר על הקבוצה שלו מאשר השינויים של אבוקסיס. קרב מעניין מאוד הערב בין שני המאמנים, בין שתי הקבוצות, 80 דקות של כדורגל. קצבי, מעניין, כמו שמשחק צמרת צריך להיראות. ועוד נכונו לנו פה אירועים בזמן שנותר. אין לי ספק בכך. לא נאמרה פה המילה האחרונה עדיין, אומרי. שרי ריסק כיסא אחד מאחורי השאר, ריסק לגמרי. כמה הוא עוצמתי. כדור מעניין של ג'וש כהן, מגיע עד לרוקביצה.
חוץ לחיפה, סמוך לדגל הקרן, באר שבע צריכה למהר לחזור להגנה. רז מאיר עם הכדור, ז'וזואה רואה את הגב שלו, הנה ההגבהה של חזיזה, עדיין הכדור באזור הרחבה. פה הביתה של שרי, איך אנחנו מתגעגעים לתמונות האלה של אוהדים שמפלחים כדור שמגיע אליהם ליציע, שפתאום מגניבים אותו מתחת לכיסא. אפילו התמונות הקטנות האלה כל כך חסרות. יחזרו נקווה, יחזרו. ז'וזואה צריך להיזהר עכשיו מצהוב שני. ברק בחר משוכנע שהצהוב השני מגיע לו. כל הספסל של באר שבע על הרגליים. וצריך לראות את האירוע הזה. האם זאת הייתה עבירה שמחייבת צהוב שני, עומרי? תגיד לי מה אתה חושב. לא. עבירה. כן, חזיזה ידע ליפול בצורה קצת אקרובטית. כן, אז אתה יודע, זה לחץ של סוף משחק, ספסלים רוצים שיהיה פה דברים שיחיו את הכף לטובתם. מסכים איתך. שרי עם הכדור. חיפה יכולה לנצח גם 11 באר שבעים. היא לא צריכה שיורחק שם שחקן כדי לעשות את זה. חזיזה עם הכדור. ולך תדע עם הראש של ז'וזואה, אם הוא לא כבר מעדיף בדקה האחרונה לקבל איזה צהוב שני ואדום, ולא להפסיד את המשחק מול חדרה מאשר את הגביע, כמו שאמרת. הכל יכול להיות אצל האיש הזה, הכל יכול להיות. עוד הזדמנות, אחרונה הערב, לבחור את השחקן החם של המשחק הזה. אתם עושים את זה בפייסבוק שלנו, שם יחכו לכם שוברים אתם. בשקט בשקט הוא הפך לשחקן הטוב ביותר במגרש. דדי רנסנס. Factory 54 COIL Winter Sale עד 60% הנחה. Shop now. גברים, תחליפו קפה אחד ביום בביסוצקי סופר גרין, מואשר בוויטמינים C ו-D. חזיזה שם נפגע בראשו. תשמע, אופציית האדום מרחפת כאן, מרחפת, ברור. שוב, גם שאלה בכלל מתי יערכו המשחקים האלה, כשאנחנו בפתחו של סגר הרמטי יותר מחצות שבין חמישי לשישי. אבל בואו נעביר את הדקות שנותרו. ויש כאן שש דקות לפני שניכנס לתוספת זמן. משהו כמו עשר דקות עד לסיום ההתמודדות. דברים עוד יכולים לקרות. דוואטחה. משאיר את זה לפלניץ'. אף אחד לא יוצא אל פלניץ'. וילצחוט. הוא חוזר לפלניץ'. ערד. לוי, שוב ערד. ננסה כדור טוב לחזיזה. חזיזה לא עוצר אותו בניסיון הראשון, וזה בורח לו החוצה. כדור נהדר, מבחינת ערד, זה בדיוק הכדור שהיה צריך לתת. על הקסקס, מאחורי הגב של גולדברג, חזיזה היה צריך להשתלט על זה טוב. מי נרשום אגב את הבישול בגול העצמי, לחזיזה או לוילצחוט? מבחינת חזיזה זה כמו הבישול של ז'וזואה, לא יירשם על שמו למרות שהוא נתן את המסירה החשובה. לגמרי. עוד כדור שלו. אגב, וילצחוט החטיא. וואו, תראה איזה השתלטות אבל עכשיו של יניק וילצחוט. מסירה פחות טובה אבל ההשתלטות הייתה מרשימה מאוד. דוואטחה ופלניץ', שניים סוגרים את ז'וזואה. הוא ממהר לקלטינס ומחזיר לו. קלטינס מוכשל עכשיו על ידי פלניץ'. וזה צהוב. וגם פלניץ' יקבל את הכרטיס הצהוב. ויגאל פריד.
צהוב מוצדק. גלטינס כבר על הרגליים. וז'וזואה עם הכדור הנייח לזכותה של הפועל באר שבע. כבר דקות ארוכות הבאר שבעים לא אימו על השער של ג'וש כהן. אבל כשהאיש הזה ליד הכדור, גם אם זה 50 או 40 מטר מהשער, יכול גם לבעוט לשער. בדיוק, האופציה קיימת תמיד. הנה ההגבהה שלו. הכדור הזה ננחת בידיים של ג'וש כהן. חפש את הכדור הארוך, לא נותנים לו, אז הוא הולך עם היד לאופרי ארד. רז מאיר עם הכדור. מכבי חיפה סיימה עד עכשיו בסך הכל בתיקו אחד העונה. הוא מחפש את הצהוב השני, ז'וסואה מחפש את הצהוב השני. הנה הוא קיבל אותו, הוא קיבל אותו. זה כרטיס צהוב מוזמן, מה שנקרא. הוא לא מתווכח, הוא לא רוצה להראות שהוא מרוצה מהמהלך. בוודאי, הוא לא רוצה לשחק מול הפועל חדרה כדי להרוויח את ההשתתפות במשחק החשוב יותר נגד מכבי תל אביב בגביע המדינה. זה מה שז'וסואה עשה. אני לא מת על הדברים האלה, אבל זה כבר מאחורינו. ז'וסואה עם עבירה שהיא כולה מטרה אחת, לקבל את הצהוב השני ולהחמיץ כבר את המשחק הבא ולא את המשחק שאחרי. הוא זוכה לו החוצה. כדור חופשי לזכותה של מכבי חיפה. באר שבע בלי השחקן הכי טוב שלה על המגרש לדקות האחרונות. האם מכבי חיפה תנצל את היתרון המספרי? אשכנזי לשרי, לא מוסר את זה מספיק טוב לטוואטחה, אבל כבר מתנפל וחוטף צ'רון שרי. נכנס לרחבה, מה אומר פריד? אין עבירה על שרי. תשמע, דדיה נשען עליו מאחור, אבל אני חושב ששרי ויתר מוקדם מדי. חיפש את העבירה, חיפש את הפנדל. הוא נשען עליו פה מאחורה, תופס אותו טיפה, אבל פה הוא כבר נופל. תשמע, לא יודע. יכול להיות שהוא תופס לו את היד. כאן, כן. תופס לו את היד, תשמע, יכול להיות ששווה פה לשרוק. יכול מאוד להיות ששווה שריקה, שווה שריקה העבירה הזו. אני חושב ששרי היה צריך לנסות עוד להיכנס, ואז אם הוא לא נותן לו ליפול, הוא כבר הקדים אותו. אני חושב ויתר קצת מוקדם מדי על המאבק הפיזי. זה גם מה שיגאל פריד חושב. מוציא כרטיס צהוב ללויטה על בזבוזי זמן. תשמע, באר שבע לא אימה פעם אחת לשער במחצית הזאת. 10-0 באיומים למכבי חיפה במחצית הזאת. אנחנו כבר בעיצומה של הדקה ה-90. ומכבי חיפה רוצה להשיג 3 נקודות מול הפועל באר שבע, שוויתרה על כל ניסיונות ההתקפה שלה במטרה לחזור הביתה עם נקודה אחת. ז'וסואה כבר בחדר ההלבשה, ומכבי חיפה תוקפת עם כל 10 השחקנים שלה. חזיזה עם הכדור. 4 דקות תוספת זמן התחילו עכשיו. נטע לוי, 4 לקורה היום. מה יעשה עכשיו לוי? מוסר לפלניץ'. האם רוקביצה יהיה האיש ששוב ייתן למכבי חיפה את הניצחון? שוב לוי עם הכדור. חיפה סבלנית, יאמר לזכותה. עוד מסירה ועוד מסירה. הנה ההגבהה, לויטה לא מתקשה לקחת. הפועל באר שבע בדרך לתיקו שישי העונה. מכבי חיפה בדרך לתיקו שני העונה. משחק שהמומנטום עבר מצד לצד לא מעט פעמים, אבל במחצית הזו אפשר לומר
המחצית הזו היא כולה מכבי חיפה, אומרים. חד משמעית, אבל מצד שני, אם זה נשאר ככה, ומכבי תל אביב עוד צריכה לשחק. נגד בני יהודה ביום חמישי יכולה לצמצם את הפער, אבל זה עוד לא נגמר. שרי עכשיו ינסה להגיע אל הכדור, הזמן מתקתק לו. לצמצם, מה לא לצמצם, זה לשש. פתאום פער של שש, אם היא מנצחת ופה טקו, זה כבר מרגיש אחרת. כן, פער שהוא בר סגירה, כמו שאומרים. עכשיו זה עומד על 9, חיפה רוצה לסיים את הערב עם 11. הכדור אצל טלב טוואטחה. נטע לביא, יובל אשכנזי. כדור גדול לחזיזה. חזיזה עם הרוחב. ובאר שבע ניצלת גם מזה. מחצית שנייה זה משחק של הגנה נגד התקפה. פשוט הגנה שעומדת ומחכה שמשחק ייגמר. אבוקסיס מכניס עוד שחקן הגנה, דודי טוויטו. במקום תומר יוספי, כובש השער. הראשון הערב. קבל אפילו חיבוק קטן מברק וחה. דקה וחצי לסיום המשחק. מכבי חיפה לא רוצה לעצור אחרי 8 ניצחונות, היא רוצה להשיג את התשיעי וגם את העשירי, מה שלא קרה מעונת 9-10. הנה חזיזה. חזיזה. רואה את זה על שון גולפר. נדמה שמוסרים שוב ושוב את הכדור לחזיזה שהוא יעשה משהו, וכל השאר עומדים ומסתכלים. איפה שרי שייקח על עצמו? הנה הוא, מקבל את זה מטלב טוואטחה. שרי עם הכדור לוילצחוט. הוא קוויצה בתוך הרחבה. וילצחוט עם המסירה לנטע לביא. זה מגיע לאופרי ארד, שהיה בנבדל. ויכול להיות שהמשחק הזה לא יוכרע לשמחתה של מכבי תל אביב בעיקר. כן, אז הקטר החיפאי נעצר פעם ראשונה אחרי 8 משחקים. זה לא אסון גדול. לא, זה טקו. והאיש הזה שהיה אמון על המחצית הראשונה יותר טובה של באר שבע, הוא גם זה ששיחק פחות טוב וקיבל את האדום במחצית שנייה לא טובה של הפועל באר שבע, ומכבי חיפה בצדק משווה פה, הייתה יכולה גם אולי לנצח. אבל בסך הכל, אחד-אחד הזה בעיקר מעודד את הצמרת של הליגה, ואת מכבי תל אביב. תם הזמן. האם פריד ייתן עוד ניסיון אחרון למכבי חיפה? טלב טוואטחה מוביל את ההתקפה. זה או עכשיו או שזה לא קורה כבר במחזור הזה. נטע לביא עם בעיטה שנוחתת בידיים של לויטה. ותם ונשלם לו המשחק הזה. פריד נהנה, נותן עוד הזדמנות גם לבאר שבע. תראה את המעבר הזה של קלטינס. האם באר שבע תנצח את המשחק הזה? אוי, קלטינס מבזבז את ההזדמנות. ותם ונשלם לו המשחק. 1-1, חלוקת נקודות בין הפועל באר שבע למכבי חיפה. וכמו שאמרנו, יש מנצחת אחת בערב הזה, קוראים לה מכבי תל אביב. כל כך הרבה פעמים אמרנו שבמשחקים של מכבי תל אביב, מכבי חיפה היא המנצחת השנה. אז הנה, זה פעם ראשונה שאפשר להגיד את זה גם הפוך. בכל מקרה, היה פה משחק ראוי. גם בדקות שהכדורגל לא היה גדול, היה פה פייט, הייתה אינטנסיביות, הייתה פיזיות, היו המון אמוציות. בטח שאין קהל, זה יפה לראות את השחקנים משאירים כל כך הרבה על המגרש. היו לנו שני משחקים רואים ביומיים האלה, נקווה שהכדורגל יישאר איתנו למרות הסגר, זה מה שיכולים לאחל. היום, שחקנים על המגרש הוכיחו שמגיע להם להמשיך לשחק כדורגל גם בסגר, נקווה שזה יקרה.